על השטח, טיפלו, מדובר בכ-20 בני אדם בכל רחבי הארץ. עכשיו, ב-11 וחצי אנחנו פה בבית שפירא, מוצאים את כל האנשים החוצה, אנחנו עושים את התרגיל אחרי הרגע האדמה שזה היה חצי דקה, וזה היה בצולם פרויקטר 5, ואנחנו יוצאים החוצה עד 12 וחצי לפי החוק של מדינת ישראל, וכל המגזר שם בכל הארץ, וזה המחית, וזהו, אז מחכים מה יקרה, אני לא יודע מה יקרה, אבל זה מה שיש. בסך הכל הרגעו. הדברים הם היו מלכתחילה רגועים, היו כמה קריאות שלשמחתנו הסתברו כקריאות שווא, לכאורה כביכול קריסה של מבנים, כמובן שהזעקנו לשם כוחות רבים של אמבולנסים שסרקו את האזור והסתבר לנו שמדובר בקריאות שווא. ישנו מקרה אחד שאני אוכל להתייחס אליו כמקרה חריג, המקרה הזה הוא היה בנתניה ששם פועל שהיה על פיגום בקומה החמישית, לדבריו, אני חוזר ואומר שלדבריו הוא נפל בזמן רעש האדמה כתוצאה מהרעידה של הפיגום, הוא פונה במצב בינוני לבית חולים הלל יפה בניידת טיפול נמרץ של מגן דוד אדום. כאמור, הנושא הזה עוד צריך להיבדק, אבל זה לדבריו. כן. זה האירוע היחידי שאני יכול לומר שאם הוא אכן התרחש, אז זה נפגע הגוף היחידי מרעש אדמה ש... הורגש בכל רחבי המדינה. כן. ירוחם אדולה, דובר מד"א, אני מאוד מודה לך בשלב הזה. אנחנו רוצים לשוב ולהזכיר לכם על התרחשותו של אירוע נוסף במהלך הבוקר הזה, מטוס סקייהוק, מטוס אימונים של חיל האוויר, התרסק הבוקר. הטייס חולץ בשלום והוא עבר לבדיקות בבית החולים. סיבת ההתרסקות עדיין לא ברורה ונבדקת בשעה זו, וכעת נחזור לעדכון ולמעקב בעקבות רעש האדמה שהתרחש לפני כשעה וחצי ברחבי הארץ והוגדר כ-5 בסולם ריכטר. אנחנו נזכיר שמערכת החינוך הנחתה את המנהלים ואת המורים להחזיר את התלמידים אל הכיתות החל מהשעה 12, זאת לאחר שביקשו מהם להוציא את התלמידים אל החצרות ואל השטחים הפתוחים עד השעה 12 וחצי. כאמור, ההוראה הזו שונתה ובשעה 12 הילדים חוזרים ללימודים סדירים בבתי הספר ובכל מוסדות החינוך. דני